האם את מסוגלת, מאת סיגל מגן. האם את מסוגלת לפתוח בך דלת? האם את מסוגלת באמת להתקרב? האם את מסוגלת להקשיב אל הלב ולצעוד בדרך חדשה? האם את מסוגלת לשחרר את הבושה ולומר באמת מה את מרגישה? האם את מסוגלת להביט אל עומק תשוקותייך ולראות את הזהב? האם את מסוגלת עכשיו?